לצאת מארץ ישראל, אבל עבדכם הנאמן, אני צעיר ממנו בשנתיים ונסעתי לפולין, ולא נסעתי עם החבר'ה שלי בכפר הרא"ה, נסעתי עם משלחת מיוחדת של דתיים וחילוניים, הייתה משלחת מאוד מיוחדת, היינו אוטובוס אחד, דתיים וחילוניים מכל הארץ, וזה היה מאוד מאוד מיוחד ומשמעותי, ובחלק שכל יהדות פולין שהייתה בערך 1000 שנים, אז במשך 250 שנה הייתה תנועת החסידות, ולמעשה רוב יהודי פולין הדתיים היו יהודים חסידים. בסדר? ואנחנו בעקבות התחנות שוורדית שלחה לי, בעקבות התחנות האלה אנחנו ניפגש. סתם שאלה, מה אתם יודעות על החסידות? אתם מכירות בת שקוראים לה אדל או אודל? כן. יש פה כלכת כזאת? לא, למה? מאיפה השם הזה נולד? אז נפגוש את השם הזה בהמשך. מהבן שם. נכון. אז אנחנו, בעקבות זה, אני רוצה להתחיל דווקא עם ניגון. נחזור לניגון הזה בהמשך. אז הסיפור שלנו מתחיל בפולין שלפני, יש פה שקשיים על המסך, פולין הייתה ממלכה ענקית עד שהיא קרסה לתוך עצמה, לא ניכנס לזה כרגע, אבל כשסיפורנו מתחיל, פולין הייתה אז ממלכה מאוד ענקית, מאוד גדולה, נוהלה בידי מין קבוצת נסיכים שהיו נפגשים פעם ב3 שנים בקרקוב. אתם תהיו בקרקוב, הייתה העיר הבירה שלהם, עד היום הארמונות שלהם קיימים. שמה, בככה נוהלה פולין על ידי קבוצת נסיכים, כל אחד היה לו אזורים, ומתחתיהם היו מה שאתם אולי מכירות בסיפורי חסידים, הפריצים, היה להם שם בפולנית אחר, לא משנה, וחלו שם יהודים. בשנת תח ותת, בגזרות תח ותת, היו פרעות ביהודים, נהרגו אז
זו הייתה עד אז השואה הכי גדולה של היהודים, נהרגו בערך כ-200,000 יהודים ברחבי פולין על ידי ראש הפורעים נקרא חמלניצקי, והיהודים הם מאוד שבורים מכל הסיפור הזה, מאוד שבורים, וצץ לו אדם שנקרא, מי שיודעת, קוראים לו אדם שראה את מה? לא, לפניו, אדם שראה עצמו כמשיח, קראו לו שבתאי צבי. שבתאי צבי הסתובב בעיירות פולין, אמר אני המשיח שלכם, אני אגאל אתכם, עד שהוא ניסה להגיע לסולטן הטורקי, לקבל ממנו שלטון רישיון. לקח את היהודים, הכריחו אותו להתאסלם, הוא התאסלם, והיה תקווה נופצה, והיהודים היו מאוד מאוד שבורים, המצב הכלכלי היה מאוד קשה, ולכן אנשים עברו לאט לאט, הילדים בגיל 12-13 התחילו לעבוד. אם היום האחים שלכם, הבנים, לומדים בישיבות, הם לומדים באולפנות, הם הולכים ללמוד, לא היה דבר כזה. מקסימום משפחות בעלות אמצעים כן שלחו את הילדים שלהם ללמוד, אבל רוב תושבי פולין, תושבי היהודים של פולין לא יכלו להרשות לעצמם דבר כזה, כי הילדים היו צריכים לעזור בעבודה. פרנסת המשפחה, הילד, שלחו אותו להיות סנדלר, שלחו אותו להיות חייל, שלחו אותו להיות נגר, להיות נפח, או לאט לאט עסק עם סוסים ועגלונים, ולאט לאט נוצר פער בתוך העם היהודי, בין שכבה קטנה של למדנים, לשכבה מאוד רחבה של עם של אנשים שבקושי יודעים להתפלל, בקושי יודעים לקיים מצוות. ובשנת 1698, בעיירה קטנה של טולסק, שהיום זה שייך לאוקראינה, חיו יהודי בשם רבי אליעזר ואשתו שרה, הם חיו שם, ולא היה להם ילדים הרבה שנים. אליעזר עבד כמשהו כמו מוכר ירקות או משהו כזה, שהוא דאג שיהיה ירקות בעיירה שלו. אנשים לא ידעו שבעצם רוב היום מה שהוא עושה הוא יושב ולומד בבית המדרש. הוא לא פרסם את זה, הוא לא פרסם את עצמו, ועם השנים ישבו ואשתו מסכימים, אבל לעת זקנתם נולד להם ילד, והם קראו לו ישראל. למה הם קראו לו ישראל? יש מישהו רעיון? קצת תחשבו על המצב, תינוקות שיש היום נולדים במלחמה שלנו, קוראים להם בארי, קוראים להם כל מיני שמות, נכון? מה? הרוח שלהם תינוק תירה ריאל. מה? אני אומרת שברוח שלהם תינוק תירה ריאל. כן, נכון, כל תינוק נזכיר את זה בסוף, באמת, אבל הם קראו לו ישראל, הם הרגישו שצריך לתת נשמה לעם ישראל. נשמה לעם ישראל, שוב, שהם מכירים, עם ישראל הוא גדול, היה בכל העולם, מפוזר בכל העולם, אבל עם ישראל שסביבם צריך לתת לו נשמה, קראו לתינוק הזה ישראל, והוא בגיל 5, ההורים שלו נפטרו, אמא שלו נפטרה קודם, ועכשיו בן 4 ואבא שלו נפטר כשהוא היה בן 5, אבא שלו אומר לו, תשמע ישראל, אני הולך מהעולם, לא יכול לגדל אותך. אני מבקש לך שני דברים. דבר ראשון, אל תפחד מאף אחד, רק מהקדוש ברוך הוא, רק מהשם בלבד. דבר שני, תאהב כל יהודי. שתי היסודות האלה נכנסו לילד בנשמה שלו, ומאוד מאוד הפכו אחר כך ליסודות למשנה שלו, שהתורה שלו. והוא הלך, הקהילה בטולס דאגה לו, דאגו לו שכן ילמד קצת את המלמד בעיירה, שהוא אמר לו לא היה אמצעים, אבל דווקא יתומים, אז הקהילה דאגה להם, אז הוא התחיל ללמוד את המלמד בעיירה, והמלמד החליט, שהוא טיפה קצת גדל, בן 8, שהוא יאסוף את הילדים, ההסעה שלהם מהבתים, יאסוף אותם, והוא יביא אותם לכיתה, וככה זה יהיה כאילו המשכורת שלו. והוא, תוך כדי שהוא עושה את זה, אז הוא הביא אותה לכיתה, את הילדים הקטנים בני 3, בני 4, שמתחילים ללמוד אותיות א' ב', הלך ללמוד בעצמו בית הכנסת קצת, והסתובב ביערות, ושם הוא פגש מורה אחד, שהמורה הזה אמר לו, תשמע, אתה בן אדם עם כישרון, עם נשמה, בוא אני אלמד אותך דברים מעבר למה שאתה לומד ביום. והוא התחיל ללמד אותו כל מיני סודות התורה, שוב אני אומר, הילד גדל, היה כבר בן 9, בן 10, לאט לאט, והוא הסתובב איתו בכל מיני מקומות, הכיר לו כל מיני צדיקים נסתרים, וכשהם מגיעים, ומתישהו חוזר לעיירה המקורית של טולס, ושם הציעו לו שידוך, אז הם התחתנים בגיל מאוד צעיר. אשתו הראשונה אנחנו לא יודעים עליה הרבה, היא נפטרה לא הרבה אחרי החתונה שלהם, והוא שוב מצא את עצמו
לבד, והתחיל לנדוד, והוא הגיע למקום שנקרא ברודי, שזה מקום יותר גדול. היום זה לא עיר אפילו עדיין, אבל זה מקום יותר גדול מהעיירה הקטנה שבה הוא נולד וגדל, ושם הוא מצא את עצמו בבית המדרש, שם היו למדנים מאוד גדולים, ואחד הלמדנים קראו לו גרשון, רבי גרשון, והוא הסיל לו את אחותו. מה? הסיל לו את אחותו שקראו לה חנה, וככה התחתנו הזוג הזה, וכאשר הבעל שם טוב לאט לאט יותר מפתח את אותם יסודות ששמע מאבא שלו. רגע, אבא שלי אמר לי לא לפחד מהשם מלבד. מי זה השם? איך אני מכיר אותו? איך הוא מדבר אליי? איפה אני פוגש אותו בחיים שלי ביום יום? הוא חיפש את מקורות בתורה, וגם בפנימיות התורה, ביסודות התורה, וצריך לראות כל יהודי. אז מה זה כל יהודי? זה רק היהודים שיושבים בבית המדרש בברודי. והוא הכניס, הוא יום אחד מצרף למניין יהודי את השואב מים. הוא לצוק עליו, מה אתה הולך את השואב מים? השתגעת? הוא יש להם בית כנסת שואבי מים. מה, הוא לא יהודי? הוא עזוב את זה עם השטויות שלך, אתה אורח פה. אבל הוא לא ויתר, והוא, למרות שאדם היה אדם עם כישרון למידה, הלך להיות עם שואבי המים, בגיל 36 בערך, הוא התיישב בעיר מז'יבוז' שזה באוקראינה של היום. בואו נראה איפה זה. פה רואים את בית המדרש שלו כמו שהוא היה נראה, כמו שהוא היה נראה אז, ככה נראה בית המדרש שלו לפני השואה. זה שיפוץ, זה השיפוץ של הקבר שלו בעיירה מז'יבוז', ושם הוא כבר התפרסם. שם הוא התפרסם והתחילו לבוא אליו עוד ועוד אנשים, עוד מקומות, אנשים שהיו איתו לידי חכמים בעצמם, אבל אמרו רגע, הבן אדם הזה יש לו משהו חדש בעולם, יש לו גישה חדשה, לא הפרדה בין שכבת הלמדנים לשכבת המארצות והפועלים המסכנים, יש פה בן אדם חדש, והוא בצורה, בגישה שלו, בייחודיות שלו, הדברים היסודיים שדיבר על דבקות בהשם, על אהבת ישראל, על לחפש את הקדוש ברוך הוא בכל מקום, מה שבארמית קוראים לזה לית אתר פנוי מיני, אין אתר שפנוי מהקדוש ברוך הוא. אז זה מאוד משך לאט אנשים ששינה את זה, אבל כשיש לך מישהו חדש, מה זה גורם גם למה? מישהו כריזמטי חדש זה גורם למה? מה? התנגדות, קנאה. באמת אנשים, בעיקר אלה שניהלו את הקהילות, העשירים, ראשי הקהילות וגם רבנים לא מעטים, התנגדו לכיוון הזה. עכשיו הוא לא כל כך איים עליהם הבעל שם טוב עצמו, בגלל שהוא חי, הוא היה קצת סוג של נווד. אמנם היה גר במז'יבוז' אבל היה מדי פעם הולך עושה סיבובים, הולך פוגש כל מיני יהודים, יש לה סיפורים כל כך פלאיים. מישהי פעם שמעה סיפורי הבעל שם טוב, יש סיפורים כל כך פלאיים עד שחשבו הרבה שנים שהאיש הזה לא היה קיים. לפני בערך 20 וכמה שנים, כשהיה אפשר להתחיל לטוס למזרח אירופה, לאוקראינה, נסע אדם בשם פרופסור משה רוסמן ומצא במז'יבוז' את כל המסמכים שלו. עכשיו, מה פירוש המילה בעל שם? סוג של רופא, נכון? סוג היום קוראים לזה הילר, נכון? שהוא גם מרפא עם כוחות, אבל את הכוחות הרפואיים שלו, הוא אמר, רגע, אני לא ארפא להם רק את הגוף, רק את הבעיות הפיזיולוגיות שלהם, אני ארפא גם את הנפשות שלהם. ולאט לאט הוא דיבר עם כל אדם, אפילו שאולי לא היה יהודי אפילו, הוא אמר לו מה הכוחות שלך, מה היכולות שלך. הדבר הזה משך אליו אנשים, ובעת פטירתו היו בערך איתו 60 תלמידים, שהם היו עצמם אנשי מעלה, לא נגיד את השמות שלהם, ואנחנו נעבור עכשיו לאחד התלמידים הבאים שלו, שקראו לו רבי דוב בר, המגיד ממזריץ', שהוא בעצם בשנה אחרי פטירתו, הבעל שם טוב נפטר בחג השבועות, ביום טוב ראשון מחוץ לארץ שני ימים טובים, ביום טוב ראשון של חג השבועות נפטר הבעל שם טוב, בשנה הראשונה אחרי פטירתו, מי שמילא את מקומו בהנהגה של חבורת החסידים היה הבן שלו צבי, והוא אמר, תשמעו, לא, זה גדול עליי, מה שקורה פה גדול עליי, נדמה לי שאבא שלי רוצה שזה יעבור לתלמיד שלו, שזה רבי דוב, שכולם מתפרסם אחר עכשיו, המגיד ממזריץ'. המגיד ממזריץ' הוא לא היה כמו הרב שלו שהיה מסתובב, פוגש יהודים, אנשים, הוא היה נכה. הוא היה נכה שהוא לא יכל ללכת. הוא היה בהתחלה במקום שנקרא רובנה, ואחרי זה הגיע למזריץ'. ושם מספרים שבאחד הפעמים היה אחד החבר'ה שהסתובבו אצלו, קראו לו מאיר.
ומאיר הזה היה כבר בן 20, אומר לרב שלו, תשמע הרב, כל החברים שלי כבר התחתנו בגיל 16. אני לא מוציא לי אפילו שידוך. למה לא מוציא לי שידוך? אני עני ואביון, אין לי ייחוס. אומנם אני יודע ללמוד, אתה יודע הרב, אני לומד אצלך כבר 3 שנים. אבל אף אחד לא מוציא לי שידוך. מה אני אעשה? אומר לו הרב מאיר, לא דואג לך. עכשיו אתה תיסע מפה, והשידוך הראשון שיציעו לך, קח. שידוך הראשון שיציעו לך, תיקח. טוב, מאיר הולך, כמה אפשר להתקדם ברגל, במזריץ', הולך, מגיע לתחנת דלק הראשונה, מה שנקרא, פונדק, מגיע לשם, ויושבים שם חבורה, צעירים, שותים, מבסוטים, כולם מרימים שוטים של וויסקי, של וודקה, כל מיני כאלה, ויושבים, אומרים, בחור, מה קורה, מה העניינים, מה זה, מאיפה אתה בא? אומר, אני בא מהרב ממזריץ'. אומר לו, מה שהגעת לרב את השכל, מה רצית ממנו? אומר לו, אני לא תצלוף. נו, מה הוא אמר לך? אמר לי שהשידוך הראשון שאני אמצא, אני אתחתן איתו. חבר'ה, מצאו להם הזדמנות לצחוק על מישהו, שמע, משם אחד, חבר'ה, יש לי, אני מכיר פה איזה מישהי, היא בטח תרצה להתחתן איתך בליינד, היא בטוח תרצה. טוב, הוא הולך למטבח של הפונדק, יש שם איזה נערה, בת של בעל המקום, אבל צחקים משחק, אנחנו צוחקים פה על מישהו, זה היה חודש אדר, לא נראה לי, אבל בקיצור, אנחנו צוחקים פה על מישהו, בואי תשתפי איתנו את המשחק, אנחנו תתחתני איתו. והיא יאללה משתפת, וככה גם תמכרי, האבא שלך בבית, יהיה לך הזדמנות, אבא שלך עם מבסוט שאת מוכרת הרבה את המשקאות, את הוודקה, את הזה, את הבירה, ויהיה כיף. היא משתפת את הפעולה במשחק, הוא רגע, אם כל כך כיף פה, כך זה, אולי נעשה חתונה כבר. אבל מי יודע לכתוב כתובה, כל החבר'ה האלה לא, אמרנו, הם לא יושבים ולומדים, כל אחד בגיל צעיר שלחו אותו ללמוד כל מיני מקצועות אחרים. אמר מאיר, אני יודע לכתוב כתובה, אני יודע את הכל. הוא לא בסדר, כתב כתובה, קידש אותה, את הבחורה, וכולם שמחים, והם נכנסים אנשים, ומוכרים להם עוד, ומרימים, וצוחקים, ורוקדים, כולם מבסוטים, ונפלו שיכורים, עכשיו הם שיגעו אותו, משכו לו בכובע, העיפו אותו, הרימו אותו, זרקו אותו, זה לא היה בשבילו, ברח משם, הלך להתחבא באיזה מקום, ולפנות בוקר, הגיע בעל המקום, מגיע, הוא אומר לו, מה קורה פה? מה זה? אז מאיר מגיע, אומר לו, שלום, חותני היקר, מי חותן שלך? זה נורמלי. אתה התחתנת עם אבא שלי. לא, אני אתמול בערב, עשינו קידושים? לא. אתה לא קידושים, לא הבת שלי, אתה נראה לי אחד מהסרט גאמה מדלפון, מהדלפונים כנראה. תעזוב אותי. אני אומר לך, אני חיתן את הבת שלך. אתה חיתן את הבת, פורי לו סתירה. לא, אתה אל תאיים עליי, הבת שלך עכשיו נשואה לי. בעל הפונדק בין שצריך לעשות פה איזה טקטיקה, ואני לא אתעסק איתו, אני יושב בדרך נפה. אז כמה אתה רוצה לתת להגיד? כמה? אתה רוצה 20 רובל, 20 רובל זה היה המון כסף, כמו היום 2016. 20 רובל. לא, 5,000 רובל. כאילו, 50 רובל. אני לא, שום דבר, אתה אל תשכנע אותי. מי שלח אותי לפה זה המאגי ממזריץ'. ברחוב מפה ממזריץ', הוא אמר לי, אתה רוצה? תגיד לו. ראה הבן אדם שלו ברירה, הלך איתו למאגי ממזריץ'. המאגי ממזריץ', בסיפורים עליו יש אדם שכתב לה יומן. כן? אדם שלמה מימון, הוא היה אדם שנהיה לא דתי. אבל ביומן שלו, הוא כותב את כל ההתרחשויות שהיו במזריץ', ואחד הדברים שהוא כותב שם, איך שהמאגי ממזריץ' היה רואה בן אדם, אנשים שהוא מתיישבים, מסתכל עליו, ומתחיל להגיד עליו דברי תורה, שקשורים לבן אדם, מה עשיתי? מתחיל להגיד עליו דברי תורה, למרות שזה לא קשור אליו, כאילו למרות שזה לא נראה, הוא היה מצליח לגעת בנשמה של האנשים, גם בלי שזה יהיה באופן ישיר. קיצור מגיע בעל הפונדק עם מאיר הצעיר, נהיה חתן אתמול בלילה, המאגי. אז הוא אומר, תשמע, היה פה בלגן, היה פה אקסידנט, בואו נתקן את זה, נראה איך נתקן בזה. הוא אומר לו, אתה יודע מה, לך תסתובב במזריץ' שזה 2-3, אני אדבר עם הבחור, נשכנע אותו. אחרי 2-3 הוא חוזר, הוא אומר, אני דיברתי עם הבחור, הוא מוכן, תיתן לו
1,000 רובל. 1,000 רובל, הוא ישחרר את הבת שלך, ייתן לה גט. אבל תשמע, הבת שלך כבר לא צעירה, היא לא יכולה לחיות לך רב, היא צריכה להתחתן סוף סוף. הוא אומר לו, תשמע רבי, אני מכיר אותך, אתה אדם רציני, יש לך משהו להציע לבת שלי? יש איזה בחור טוב שאני מכיר אותו, האדם, יש לו כסף, יש לו 1,000 רובל, יש לו כבר, זה אדם ישר, אדם שלמד תורה הרבה, אתה יכול... ואז הוא אומר לו, אתה רואה, זה היה השידוך של הבת שלך, אתה לא היית צריך לעשות כל הבלגן הזה. אז זה אחד הסיפורים שמספרים על המגיד ממזריץ', שהוא אצלו היה העיקרון הזה, להסתכל לנשמה של הבן אדם. שוב, על פי העקרונות והיסודות של הבעל שם טוב, בעצם הבעל שם טוב לא כתב את הספרים שלו. הראשון שכתב היה מישהו אחר, לא רוצה לבלבל אתכם עם שמות, אבל המגיד היה לזה הרחיב מאוד את התורה, הוא כתב ספר נקרא מגיד דבריו ליעקב, והיסודות של הרעיונות שלו, הוא אומר, הקשר שלנו בקדוש ברוך הוא זה כמו קשר של אבא וילד. אבא, הוא, אמרנו נכון, תמיד החשיבו את הלמדנים הגדולים, ובאה החסידות אומרת לא רק הלמדנים הגדולים, כל יהודי יש לו ערך. כל יהודי, כמו אבא, אומר, וביחס לקדוש ברוך הוא, אם הבעל שם טוב הדגיש מאוד את הדבקות בהשם, בא המגיד ואומר, אנחנו כאילו כלום ביחס להשם, את העין. אלא מה? כמו שאבא לא מצפה שהילד שלו יגיד לו את כל תורת הרב קוק, או יתחיל לו פיזיקה גרעינית, נכון? ומה ההורים, יש לכם אחים קטנים או אחיינים קטנים, ומה ההורים מתלהבים? מי שיש לו ילד שרק מתחיל לדבר. או מתלהבים מהדיבורים הראשונים שלו, מאיזה חוכמה שאומר, מאיזה עיוות של המילים שהוא עושה, או אומר מילים בצורה מצחיקה, הבת שלי הקטנה, כל מיני דברים בצורה מצחיקה, אז זה גורם שעשוע להורים. ותדע לך כל פעולה שאתה עושה, כל דבר שאתה עושה, זה גורם שעשוע לקדוש ברוך הוא. והדבר הזה שוב משך עוד ועוד אנשים. לא רק הלמדנות, לא רק הידע בתורה, אלא הקשר העמוק עם הקדוש ברוך הוא. למגיד ממזריץ' כבר היו הרבה תלמידים, הוא כבר באופן יזום שלח אותם לכל מיני נקודות באירופה. לא נדבר, אולי אחת הנקודות המפורסמות ביותר זה חב"ד, כלומר, תלמידו רבי שניאור זלמן שהיה הכי צעיר בין התלמידים מבחינת הגיל, ומה שמעניין שהמגיד רבי דב בר נפטר בי"ט בכסלו, שעם השנים זה נהיה חלק של חסידות חב"ד, אבל זה גם היום הזיכרון שלו, היורצייט שלו, אבל אנחנו, אתם טסות לאן? לפולין, לא לרוסיה, ששם קבור רבי שניאור זלמן, יוצאים לפולין, ואנחנו הולכים, לכאן, ופה יש כאן רשימה של תלמידי המגיד, לא ניכנס, אבל אנחנו הולכים לפולין. ובפולין, מרכז החסידות עובר לליז'נסק, ואלימלך מליז'נסק. פה, עשינו לכם שיר שאמרו לי לחלק פה מכירות אותו. מכירות או לא? אפשר להצטרף.
אליך יותר ויותר. טוב, אז רבי אלימלך נודד ממזריץ', ששוב גם היא היום באוקראינה של בת ימינו, ומגיע לפולין, ולא סתם למרכז של פולין. בעזרת השם תהיו בליז'אנס, נכון? אני צודק? והוא מגיע לליז'אנס, אבל בהתחלה גם מוצא אנשים שכל הרעיונות החדשים האלה לא מדברים עליהם. אחד החברים שלו הלך להיות בגרמניה, קראו לו רבי שמואל מניקלשבורג. והוא יום אחד אמר רבי אלימלך מליז'אנס הולך ברחוב עם איזה ידיד שלו, והוא שומע קול. קול אומר לו, מי יעזור? לרב שמואל, מי יעזור לו? מניקלשבורג, הוא תקוע שם. הוא לא הבין, הוא שואל את החבר, תגיד, שמעת משהו? לא שמעתי כלום. הוא הבין שדיברו אליו, ותשמע, קדמו, הגיעו לתסום בדרכים, ותשמע, אני צריך ללכת לכיוון ההוא, נפרדו, ועשה מסע לגרמניה, לניקלשבורג. זה לא בדיוק גרמניה של היום, זה יותר אולי אוסטריה. בקיצור, מגיע לשם, אומר לו, מה נשמע, איך הולך? אומר, אל תשאל, פה הקהילה איתם, אני לא מצליח, אני 3 שנים פה רב הקהילה, אבל אני לא מצליח להגיע פה לנשמות שלהם. לא מצליח לדבר איתם. הם ממשיכים לחיות את החיים שלהם. מה תגיד, אתה מרשה לתת רשם בכנסת? רגע. ואתה מרשה לתת רשם בכנסת? הוא אומר, כן, בבקשה. אני לא יודע אם זה יעזור, תנסה. ורבי אלימלך מגיע, לא מתחיל להגיד להם, תשמעו, זה לא נורא, מה שאתם עושים, בסדר, הקדוש ברוך הוא אוהב כל יהודי, התחיל להגיד להם דברים כאלה. שמעו אנשי הקהילה שהגיע להם איזה רב נחמד, שלא דורש מהם יותר מדי, סיפרו בשולחן שבת לכל החברים לפה לשם, שבת בבוקר בכנס היה מפוצץ. ואז בשבת בבוקר, רבי אלימלך אומר להם, תשמעו רבותיי, אתם צודקים, הרב שלכם תובע ממכם דברים, אבל מה שאמרתי לכם אתמול זה רק חצאי מדרשים, חצאי פסוקים. אם הקדוש ברוך הוא תובע מאיתנו משהו, נכון שאנחנו צריכים לעשות באהבה וברצון, אבל ללכת עם זה עד הסוף. וכל הקהל כאילו הבינו את הפואנטה שהם צריכים לשתף פעולה עם הרב, וכשהוא עוזב, הרב שמואל מודה לו מאוד, וכשהוא עוזב את המקום, שוב הוא שומע בת קול שאומרת לו, אתה שעזרת לחבר, הלכת מהבית של הרחוב בפולין בליז'אנס עד לניקלשבורג, כל הכבוד לך, אתה יכול לברך מי שאתה רוצה. והוא הולך ומחפש מישהו, הוא הולך לבדו בדרכים, מחפש מישהו להציל בירדו, יש לו כוח ל-12 שעות, היום אתה, מה שתגיד, מקובל עליהם. והוא הולך, והוא לא מוצא, עד מגיע השקיעה, הוא רואה איזו אישה, מחזירה את אז היו רועים אבזים, מחזירה את האבזים בחזרה לבית, הוא אומר לה, אישה יקרה, אני מברך אותך, שיהיה לך טוב בחיים, שתהיו עשירים, תצליחו מה שאתם עושים, ויש לכם בנים, תאריכו ימים. היא נבהלה, מה הוא צועק עליה? מה הוא רוצה? הוא אומר, לא, אני איש טוב, אני רוצה לברך אותך. הוא מברך אותה, וממשיך בדרכו. כעבור זמן, כמו שהיה רגע צדיקים, רבי אלימלך מליז'אנסק היה אח של מי? אתם יודעות? של מי? מישהו אמר, רבי זושה מהניפולי. הוא היה אח שלו, רבי זושה היה יותר מבוגר בגיל, אבל רבי אלימלך היה, אפשר להגיד, יותר גדול אולי לא להגיד בתורה, אבל גם בפרסום שלו, הרבה אנשים באו אליו, אבל הם היו הרבה ביחד נודדים בכל מיני מקומות, גם לגעת ביהודים, לשמוע על יהודים, גם בטענה שזה היה קשור קצת לחסידות שהייתה לפני הבעל שם טוב, שהגלות מכפרת על העוונות. אז אם אנחנו, שני האנשים, אנחנו ביחד, מה זה גלות? זה לא לישון 2 לילות באותו מקום. זה ללכת ברגל באיזה מקום, להגיע לישון לילה אחד ולעבור על זה, זה גלות.
חוץ משבתות, אנשים בליל שבת, מוצאי שבת באותו מקום, ככה, והם נגעו בהרבה נשמות של יהודים, והיה להם הרבה תובנות על החיים, מהביקורים שלהם האלה. ואחד הדברים שהוא היה עושה, הוא הרבה אוסף כסף, שוב, דיברנו על זה מקודם, שהפריצים, שכל יהודי שהיה סוחר מהם את הבית מרזח, כי לא נתנו להם להיות חקלאים כל כך. אז לא נתנו להם אדמה. מה שכן נתנו להם לעסוק במסחר, למכור משקאות או כל מיני דברים כאלה, עגלונים, חייטים, סנדלרים, כל דבר שלא קשור לאדמה. והיו יהודים שסוחרים מהפריץ איזה סוג של תחנת דלק בת ימינו, בזמנם, אתה יודע, סוסים בעגלות ויודעות, צריך לתת לסוסים לאכול, לוקח יותר זמן, אז הוא היה מנהל החונדק הזה. ואם לא היה, לפעמים תקופות קשות, חורף, אתם באתם לבית שמש, באתי בירושלים הקפואה של היום בבוקר, ואם לא היה לשלם, לא היו עוברי דרך, לא היה פרנסה, אז הפריץ בלי להתבלבל, לא היום שולחים לך התראה, תשלם וכולי, היה זורק עליהם מין בור כזה באחוזה שלהם, זורק יודע שיהודים יצילו אותם, ורבי אלימלך השקיע בזה, ובכלל צדיקי החסידות השקיעו בזה הרבה מאוד כסף, כי היו אנשים שאמרו, מה, זה אנשים פשוטים, עמי ארצות, מה אני צריך לדאוג להם? המשנה אומרת שדואגים רק תלמידי חכמים, כל מיני טיעונים ותירוצים כאלה, ובאה החסידות ואומרת לא נכון. ושוב תבינו, עם הגישות האלה, עוד ועוד יהודים בפולין נהיו חסידים. ובתקופה של רבי אלימלך זה כבר נהיה ממש נפוץ. והוא הולך ואוסף כסף, והוא מגיע מתישהו לאותה אישה, והיא אומרת, הוא אומר לבעלה, אוי ואבוי, הנה אליהו הנביא שבירך אותנו, רוצה לקחת לו בחזרה את כל ההצלחה, לקלל אותנו. לא, אני במשימה עכשיו. מה, אתה במשימה, אתה אוסף כסף, אתה מקבל צדקות? לא מתאים, אני אתן לך, קח, ברכה שלך אנחנו מספיק ישרים, קח את כל הכסף שצריך. הוא אומר, לא, המטרה שלי לפגוש יהודים, לגעת בנשמות שלהם, לזכות גם אותם במצוות פדיון שבויים. וככה אני מסתובב. הוא אומר, הוא הסכים איתה, קח רק חצי מהסכום שהיה דרוש לו, וימשיך בדרכו. ורבי אלימלך בליז'נסק קיבץ לעבוד יהודים, זה מקום מאוד מיוחד. אני רק רוצה לספר לכם מה שקרה לי כשהייתי שם. יש פה מישהי שאולי ידע קצת כמה מילים ברוסית? יש פה כאלה? אין. אז אל תנסו, מה? אז אני יודע כמה מילים פה, מסבתא שלנו מילים שם, לא לנסות בפולין לדבר ברוסית, בסדר? הם שונאים את הרוסית, עד בעצם היום הזה. באמת, הייתי שם לפני שנתיים עוד פעם, הם שונאים את הרוסית. היום קצת צעירים שלומדים אנגלית, זה חידוש גדול, שאני שם, קיצור, אז בליז'נסק זה מקום מאוד, האוהל של רבי אלימלך בליז'נסק הוא מקום מאוד מרגש, ככה הוא נראה, בטח הוא ככה יראה כשתגיעו לשם, ואנשים היו באים לשם, והוא באמת, שוב בפולין, כמה שהוא יותר הצליח להגיד על דברי תורה שלו, ולפעמים על ידי דבר תורה הקטן שלו, הוא היה משפיע על בן אדם, נוגע בבן אדם, אצלו בדברי תורה, הספר שלו נקרא ספר נועם אלימלך, ספר נועם אלימלך, שמי שהייתה בחדר לידה, בכל חדר לידה, נמצא הנועם אלימלך, כי זו סגולה ללידה קלה, הדפוס הראשון, צילום של הדפוס הראשון, בהרבה חדרי לידה, ברוך השם יש 9 ילדים, אז פגשנו הרבה את הנועם אלימלך בלידות, אז אבל זה כבר היה, אפשר לומר קצת בחייו, אומנם הספר לא היה בחייו, הוא לא הסכים. הוא לא הסכים שידפיסו, וזה הרבה מגדולי החסידות. הרעיון של להעביר את התורה שבעל פה. כי אתה הופך משהו לספר, זה נהיה משהו של אינטלקטואלי. מה שצריך להביא, ללמוד. אם אני אומר לך משהו, אם אני מעביר לך מסר, על ידי סיפור חסידי, על ידי דיבור, על ידי ניגון, זה היה משקע מאוד חשוב בחסידות ועד היום. אנחנו נגיע בעזרת השם לחסידות בקנים. והנועם אלימלך נפטר בכ"א באדר, אתם תעשו אחרי, לא? אחרי. אבל בכ"א באדר... אי אפשר להיכנס בכ"א. כן, יש שם אלפי יהודים, בכ"א באדר, והוא נפטר בשנת
1787, אני מצטער על התאריכים הלועזיים, אני יודע שיש יותר קל לזכור במספרים מאשר באותיות. ואנחנו עוברים לתלמיד הבא שלו. התלמיד הבא שלו היה רבי יעקב יצחק הלוי הורוביץ, שהיה בתם משפחה של מתנגדים. אבא שלו היה הרב אברהם הורוביץ קראו לו, היה משפחה מאוד מיוחסת. אם דיברנו למשל על רבי דב בבית, שהוא היה תלמיד חכם, אבל אבא שלו היה איש רגיל. אותו דבר רבי אלימלך, אבא שלו קראו אליעזר, היה איש רגיל. אבל פה מדובר כבר בן אדם, החוזה מלובלין, שאתם תהיו בעזרת השם בקבר שלו, נכון? מלובלין? גם בקבר וגם... בישיבה, תכף נדבר על הישיבה. תכף נגיע גם לישיבה, זה קפיצה בהיסטוריה. והחוזה מלובלין, הוא כבר, שוב, לובלין זה יותר במרכז פולין. באותה בתקופים ההם היה גליציה ופולין הקונגרסאית, ככה זה נקרא. אז רבי אלימלך היה בגליציה, רבי אלימלך קראו לו הבעל שם טוב השני. היה האדמו"ר של האדמו"רים, ככה קראו לו, כי באמת למדו אצלו גדולי האדמו"רים שהיו מלככה. אבל בא רבי יעקב יצחק, החוזה מלובלין, ועושה מעשה אמיץ. הוא עובר מעיירה קטנה בשם לנצות, שהבית מדרש היפה שלו קיים שם, היית? מי הייתה בפולין כבר? בית המדרש הקטן שלו בלנצות, יפה וחמוד, אבל הוא עושה מעשה אמיץ והולך ללובלין. בלובלין היו הרבה אנשים עשירים, חזקים, שהחסידות לא בדיוק הסתדרה להם, לא באה להם טוב בעיניים, מה שנקרא. כי אתה, שוב, נותן ערך לכל יהודי, גם אם הוא אדם פשוט, גם אם הוא עגלון, גם אם הוא כל דבר אחר, גם אם הוא מנקה רחובות. אבל בא החוזה, נכון שהוא עושה סביבות תלמידים, תלמידי חכמים, אבל שהוא נותן ערך להרבה יהודים, והיה לו את הנושא, היה כשמו כן הוא, שאמרנו, הבעל שם טוב דיבר על הדבקות הרבה, המאגי דיבר על העין, על זה שכל פעולה שנעשה זה שעשוע לפני השם. רבי אלימלך דיבר על הצדיק, כמה שהצדיק הוא הצינור של האדם מול השם יתברך, מול הקדוש ברוך הוא. ובא החוזה ואומר, עד כמה שאני יכול להיות ענב, כמה ענבה, הענבה שלי מול השם, והאמת, להכיר באמת שלי, לדעת מי אני באמת. ומי אני באמת, אני יודע רק שאני הולך לישון. כן, אתם שמות ראש על הכרית, אתם יודעות מי אתם באמת, כמה טוב עשיתם היום, כמה פחות טוב עשיתם היום. והחוזה מלובלין דיבר על זה, הספרים שלו נקראו יושר דברי אמת, זיכרון, דברי זיכרון, הספרים שלו ככה נקראים. והחוזה מלובלין, אחד מהחסידים שלו, שזה חסידות שלא נדבר עליה, שזה פשיסחה וגור, שלא נדבר עליה כי לא תהיו שם, אז, אבל אחד מגדולי החסידים, רבי בונן, ויום אחד הוא אמר לו, כל שנה הוא רוצה